שיטת נתניהו-לפיד במשפט אחד, חברי חברי הכנסת: כשיש גירעון לוקחים מהעניים, כשסוגרים את הגירעון, חברי חברי הכנסת, נותנים את העודפים לעשירון העליון. לפני פחות או יותר כשנה נחשף הגירעון העצום של הממשלה, שהממשלה יצרה בתקציב המדינה. מה היה הפתרון המיידי גם של ראש הממשלה וגם של שר האוצר לפיד? מעלים את המע"מ. מה זה המע"מ? מע"מ זה מס עקיף שפוגע בעיקר בעניים. עכשיו פתאום, וואו, איזה דבר נפל עלינו. מסתבר שיש עודף של מיליארדים בתקציב. מיליארדים שלא נחזו על ידי האוצר. עכשיו, האם יש כוונה, חברי חברי הכנסת, מצד האוצר, למשל, לבטל את העלאת המע"מ, או את הקיצוץ ברווחה, בתקציבי השיטור, או בבריאות? שמעתם על כוונה כזאת? באמת, הצחקתם את שר האוצר ואת ראש הממשלה, וגם את יושב ראש ועדת הכספים. חברי חברי הכנסת, הבונוס הולך ישר לכיסים של בעלי ההכנסות הגבוהות, ושלא יספרו לכם שום סיפור אחר. ועכשיו אני רוצה לדבר מי מרוויח מביטול העלאת מס ההכנסה. שמעתם לפניי את יושב ראש ועדת הכספים, שאני באמת מכבדת אותך ומעריכה אותך, וכתבתי 7 פעמים השתמשת במילה הציבור. איזה דרמה יש כאן? הציבור. בואו נדבר מי זה הציבור הזה, ככה. מי מרוויח? מי שכבר ממילא מרוויח הרבה. כמעט 90%, חברי חברי הכנסת, ממס ההכנסה בישראל נגבים מהעשירים ביותר, זה עשירונים 9 ו-10. ומי נמצא בעשירונים 1 עד 5? הוא בכלל לא מגיע למדרגת המס הראשונה. ולמה זה קורה? זה קורה בגלל שעניים בישראל עניים מאוד, ועשירים בישראל עשירים מאוד. ומה עושה שר האוצר לפיד? ומה עושה סגן שר האוצר מיקי לוי? ומה עושה יושב ראש ועדת הכספים? מסבירים לנו איך הציבור מרוויח, חברי חברי הכנסת. ביטול העלאת מס הכנסה נותנת הנחה של 2% בגובה המס לכל מי שמרוויח, שימו לב, 40,000 שקל בחודש ומעלה, או בקיצור לאנשי המאיון העליון. זה הציבור? 40,000 שקל ומעלה זה הציבור? איזה עזות מצח צריך לעמוד כאן על הדוכן ולהסביר לנו איזו דרמה, איזה שר אוצר קשוב ורחום כי הוא גילה עכשיו רזרבות תקציביות. הציבור? חברי חברי הכנסת, מי שמרוויח 8,000 שקל בחודש, למשל, מקבל רק מחצית מההנחה, 1%. ומי שמרוויח 5,000 שקל, שאלה מורים ועובדים סוציאליים למשל, הם בכלל לא מקבלים הנחה. אז הציבור? אנחנו מדברים על הציבור? אז מי כן משלם כדי שאפשר יהיה לתת הנחה של 2% לבעלי ההכנסות הגבוהות, חברי חברי הכנסת? כולנו, כולנו נשלם, אבל מי שאני ישלם יותר. למה הוא ישלם יותר? כי שר האוצר לפיד לא חושב, למשל, להוריד את המע"מ. המע"מ שרק עכשיו העליתם אותו בקיץ, מ-17% ל-18%, 18%. סליחה, המע"מ זה מס עקיף שכולם משלמים אותו, ללא קשר להכנסה שלהם. אבל מי שאני יותר אוכל אותה חזק יותר, חברי חברי הכנסת. בעשירון העליון המע"מ מהווה רק 8% מההכנסה. בעשירון התחתון המע"מ אוכל 27% מההכנסה. ומי שמשלם את העובדה שהממשלה תמשיך לקחת יותר מהעניים כדי לממן הנחות במס לעשירים, זה שוב אותם אלה שהם עניים ממילא, זה הקבוצות המוחלשות, זה מעמד הביניים. חברי חברי הכנסת, מדיניות תקציבית לא מנהלים לפי משב הרוח. לא קומים בבוקר, מרטיבים את האצבע, בודקים לאן נושבת הרוח, והולכים אחרי הלך הרוח, מנהלים מדיניות תקציבית עם סבלנות, עם איפוק, אבל בעיקר אתם יודעים מה חסר לנו כאן? חסרה לנו תפיסת עולם שמבקשת לצמצם פערים חברתיים, תפיסת עולם שמבקשת להשקיע בחינוך, בייצור, בצמיחה יציבה לאורך זמן. נתניהו ולפיד, חברי חברי הכנסת, מנהלים כלכלת זיגזג מסוכנת שדוחפת כסף לכיסים למי שכבר יש לו, וזה הדבר המקומם.
ומה התמורה לאי-העלאת המסים? מתכננים לקצץ מההוצאה הממשלתית. עכשיו, מה זה ההוצאה הממשלתית? תמיד אומרים, הוצאה ממשלתית. בואו נפרוט את הדבר הזה, הוצאה ממשלתית. זה שם גדול לשירותי רווחה, לשירותי בריאות, לשירותי חינוך. מי שנהנה מהם זה מעמד הביניים, השכבות המוחלשות. הרי הקבוצות במאיון העליון או באלפיון העליון ממילא קונים לעצמם שירותים פרטיים. אז כשאומרים לקצץ בהוצאה הממשלתית, מה המשמעות של זה? המשמעות של זה, של הקיצוץ הזה, זה לטובת הפחתת מסים ישירים שמעבירים כסף מהחלשים לחזקים ומצמצמים עוד ועוד את מדינת הרווחה שגם ככה מפריטה את עצמה לדעת. אז עכשיו נכנס לכם קצת כסף, אבל מה יהיה כשהכסף הזה ייגמר? וצריך יהיה לחשוב עוד פעם מאיפה לוקחים עוד כסף. לפיד הרי לא ייגע בהקלות לעשירים. הרי יפנה שוב ושוב למעמד הביניים האמיתי, לשכבות המוחלשות, לכל אלו שאפילו לא מגיעים למדרגת המס. אבל שעומד כאן יושב ראש ועדת הכספים ומסביר לנו איזה הצעה חשובה, התגלו רזרבות, אני אומרת את זה בכל הכבוד אדוני יושב ראש ועדת הכספים, הציבור יהנה? ממש לא. יש רק קבוצה אחת שתהנה, תזכרו את זה, 2% לטובת מי שמרוויח מעל 40,000 שקלים. תודה רבה.